הוא הניח להם יסוד בחייו, הלכו והשפיעו ועיצבו התפתחותה של תנועה או של מגמה רוחנית תרבותית רחבה מאוד. הרזנו פה ברמז אחד או שניים למשל המפורסם של חזון איש. זה שממשיל את המפגש בין דתיים לחילוניים למפגש בין עגלה מלאה לעגלה ריקה. הרב קוק לעומתו האמין שכולנו באותה עגלה, אבל מי נוהג בעגלה הזו? הרב קוק האמין שאפשר לנהוג בה ביחד. רק שבינתיים עברנו מעגלות למכוניות, ואתם יודעים איך חלוקת העבודה כשנוהגים ביחד. אחד מחזיק את ההגה והשני צועק איך אתה נוהג, איך אתה נוהג. ובזמן האחרון נדמה שכולם צועקים איך אתה נוהג, איך אתה נוהג, ואף אחד לא מחזיק את ההגה. אז אולי זה הזמן לעצור רגע בצד הדרך, לשתות משהו, להירגע, אולי אפילו להגיד, הגענו. אבל איפה? לא סתם הקונפליקט בין דתיים לחילוניים מנוסח במונחים תעבורתיים של עגלות, ולא סתם הרב קוק תולה כאלה תקוות במסע. כי הרי ביסוד של כל זה עומד את התשוקה היהודית או ההרגל היהודי להיות בדרך. כל הזמן בדרך. להתראות. אם אתה עובד... ששר אותו, שלמה דרורי, חי היום בערד, הוא היה חבר להקת הגונדדה. הוא הצליח להימלט מאירופה לפני המלחמה, אבל השאיר את משפחתו שם. הוא לא ידע אם אמו חיה, היא לא ידעה אם הוא חי. הוא היה בלהקת הגונדדה המפורסמת. אכן, אליהו רוזנברג, וחנה וצבי בן יוסף, המלחמה המצוין וכדומה. והנה הם מגיעים לרומא, ואחרי המלחמה, אירופה מלאה עקורים שנודדים מחפשים את דרכם, וחלק מהם כבר בדרך הבריחה מבריחים לכיוון הספינות הבלתי חוקיות שמובאות לארצות ערב. והנה הוא ברומא, ועומד לשיר שם את השיר היפה הזה כל כך, עד חכי לי ויחזור, שיר רוסי של שלונסקי טוביאני, ותשאר את זה תמיד שיר של חייל למעשה מנהלתו. הוא לא ידע שחי, שהסוכנות הביאו את אמא שלו, שלא ידע שהוא חי, הוא לא ידע שהוא חי. נדע בקהל שהוא שר את השיר הזה, לפתע עם פישויוני. והוא סיפר את זה בתוכנית שלנו, והוא שר את השיר, ואני מודה את חכי לי ואחזור, אך חכי היטב. את חכי לי גם בגדור, מסגרי הלב.
את חכי לעת כפורים, את חכי בחום, את חכי את אחרים, ישתקחו עד תום. את חכי, חכי ולו, לא יבוא מכתב. את חכי אם גם ילו, המחכים לשווא. את חכי ואחזור, חי אחזורה, חי. המה ישתאו לאמור, נסו בוודאי. המה ישתאו להבין, איך תבין השם, כי רק את בחכותך הצלתי שם. רק אני ואת, כי יותר מכל אדם לחכות ידעת. שבתי לך ארצי, זה רץ מהר מדי, דן. אנחנו צריכים לעשות לפחות עוד כמה? כמה תוכניות כאלה? רק לשבת מה שהיה... יש לנו 30 שעות, רק 30 שעות של התוכנית הזאת. אולי פעם אחת כמו עבוד האש יוציאו את זה בדיוק. זה נפסק, אני חושב, פשוט מפני שהגענו כאילו לתקופה מסוימת, הטלוויזיה החליפה מהלך, והחליטו שזהו. אבל אחרי שגמרנו את הסדרה הראשונה של 19 תוכניות, אליהו ואני בבנייני האומה, הגשנו תוכנית מסכמת של שנינו בני אותו הגיל, שרים על השירים שלמדנו אנחנו בימי נעורנו וילדותנו, ואז פנתה הטלוויזיה ואמרה עוד 4 תוכניות על ימי המדינה. דוב יוסף, הצנע, בצל ירוק, כנר על הגג. הגענו לירושלים של זהב. עכשיו הגעתם. 67 התוכנית האחרונה, ובזה תמה התוכנית. תהיה המשך יהודן. מקווה. אתה, אנחנו כולנו ביחד נמשיך לתעל את השירה הישראלית שאנחנו כל כך אוהבים. היה עונג גדול וכבוד גדול לארח אותך כאן הערב, דוקטור דן אלמגור, תודה רבה לך. תודה רבה. לכן רחוק אני מכאן תחוג אינה את פישתנו במטבחנו הקטן על מקומי שבחרתי הוא תרים לי יין מלוא כוסי תראי מי אילו זה אני הוא יושב איתך כמו תמיד אבל כי המחיר יקר מאוד, בחשיון